מסכת ברכות, דף י' א' עמוד א', אנחנו מתחילים בדף י' עמוד ב', למטה במשנה, אומרת המשנה, בית שמאי אומרים, בערב כל אדם יתה ויקרא. בערב אדם צריך לקרוא בצורה של הטיה, כלומר בצורה של שכיבה, רק לא שכיבה על הגב, כי אסור לקרוא על הגב, אלא שכיבה על הצד. ובבוקר יעמוד, ובבוקר צריך לקרוא קריאת שמע בעמידה, למה? שנאמר, ובשוכבך ובקומך, והם דורשים את זה כפשוטו, בערב תשכב, בבוקר תעמוד. ובית הלל אומרים, כל אדם קורא כדרכו. האדם יכול לקרוא בכל צורה שהוא רוצה. אומר רש"י כאן למעלה, או בקימה, או בשכיבה, או בישיבה, או בהליכה. למה? שנאמר, ובלכתך בדרך. איך שאתה רוצה. אם כן, למה נאמר ובשוכבך ובקומך? תשאל, אז למה כתוב בשוכבך ובקומך? זה לא סתם לקרוא בערב בשכיבה ובקימה, אלא בשעה שבני אדם שוכבים ובשעה שבני אדם עומדים. הכל עניין של זמן, בשוכבך ובקומך זה הזמן. קריאת שמע של הערב בערב בזמן שבני אדם שוכבים, ובבוקר בזמן שעומדים. אבל הצורה איך, עמידה ושכיבה זה לא משנה. אמר רבי טרפון, אני הייתי בא בדרך, הייתי הולך בדרך, והתיתי לקרוא כדברי בית שמאי. היה קריאת שמע של ערבית, והלכתי ונשכבתי, התיתי את עצמי לקרוא בשוכבך. כמו בית שמאי, וסיכנתי בעצמי מפני הליסטים. הסתכנתי שליסטים היו יכולים להרוג אותי שם. אמרו לו חכמים, כשהוא סיפר את זה, כדאי היית לחוף בעצמך שעברת על דברי בית הלל. כלומר, כדאי היית לחוף, היית ראוי להיות חייב ולמות. באמת, היית נהרג שם, והיית חייב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. זאת אומרת, אם היית נהרג שם, היית נחשב כמאבד עצמו לדעת. אתה היית חייב על זה שהרגו אותך, כי סיכנת את עצמך ועברת על דברי בית הלל, שלא מצריכים לסכן, והלכה היא כבית הלל. כלומר, חכמים הקפידו ואמרו לו, לא היית צריך להסתכן בשביל להחמיר כבית שמיים. אומרת הגמרא, בשלמה בית הלל, אנחנו מבינים את בית הלל. למה? כמפר שטעמי הוא, וטעמה זה בית שמיים. הרי הם מסבירים את שתי הדרשות. הם מסבירים את טעמם של עצמם, כתוב, ובלכתך בדרך, משמע אפשר לקרוא בכל צורה, גם בצורת הליכה, וממילא בעמידה, בשכיבה, זה לא משנה. ותעמא דבית שמאי, גם מסבירים את מה שבית שמאי אמרו בשוכבך ובקומך, באים אתם אומרים, אל תקשה לי משם, הכוונה זמן שכיבה וזמן קימה. אלא בית שמאי, מה הייתה, מה לא אומר כבית הלל? אבל בית שמאי לא מסבירים למה הם לא אומרים כבית הלל. הם אומרים בשוכבך ובקומך, צריך דווקא לעמוד ודווקא לשכב. אבל הם לא מסבירים למה הם לא אומרים כבית הלל, מה אם ובלכתך בדרך? הם לא עונים על ובלכתך בדרך, איך זה שמותר להגיד, התורה אומרת ובלכתך בדרך, בואו תגידו כבית הלל שמותר להגיד בהליכה ממילא בכל צורה. אמרי לך בית שמאי, אומרת הגמרא, יגידו לך בית שמאי, אם כן נאמה קרא בבוקר ובערב, אם באמת כמו שבית הלל סוברים, שהתורה לא התכוונה בשוכבך ובקומך זה דווקא לשכב באמת ולעמוד באמת, אלא לזמן, הייתה צריכה להגיד בבוקר ובערב. למה השתמשה במילים שוכבך וקומך? מהי בשוכבך וקומך? אלא בשעת שכיבה, שכיבה ממש, ובשעת קימה, קימה ממש. אומרים בית שמאי, לכן חייב לומר שזה ממש לשכב, ממש לעמוד. אם לא, התורה הייתה אומרת בוקר וערב. אומרת הגמרא, טוב, ובית שמאי היו ולכתך בדרך, מה יעביד להו? מה יעשו אבל אם הוא ולכתך בדרך? אומרים לך בית שמאי, ההוא מבא אליהו לכדתגה. מזה יש דרשה אחרת, כמו שחזל דרשו בברייתא. בשבתך בביתך, מה דורשים מזה שאתה אומרת בשבתך בביתך? פרט לעוסק במצווה. זה בא למעט אדם שעוסק במצווה, פטור מקריאת שמע. ובלכתך בדרך, פרט לחתן. והמילים ובלכתך בדרך באו להגיד, להוציא חתן. חתן גם כן פטור מקריאת שמע. אומר רש"י כאן, למה צריך להגיד את חתן בנפרד? הרי גם חתן הוא בכלל עוסק במצווה. אז אם אמרנו בשבתך בביתך פרט לעוסק במצווה, למה צריך להגיד ולכתך בדרך פרט לחתן? אומר רש"י לא. הרי לא כתוב כאן מה זה בא למעט, זה דרשה. בשבתך בביתך למעט משהו, ממילא למעט עוסק במצווה. אם היה כתוב רק בשבתך בביתך, הייתי אומר, זה בא למעט עוסק במצווה בזמן שהוא עוסק בפועל במצווה. אבל החתן שפותרים אותו מקריאת שמע, הרי זה, הוא לא עוסק במצווה, הוא רק טרוד במצווה. הוא טרוד במחשבת בעילת מצווה שתהיה אחר כך, ומזה הוא טרוד. אבל הוא לא בפועל עוסק במצווה עכשיו, אז הייתי חושב שאדם שרק טרוד במחשבה של מצווה, הוא לא עוסק במצווה ברגע זה, הוא חייב בקריאת שמע. לכן באה התורה ופרטה גם ובלכתך בדרך להגיד, יש עוד סוג של פטור. יש מי שעוסק בפועל והוא פטור באמת. וגם מי שלא עוסק בפועל, אלא רק טרוד במצווה כמו חתן, גם הוא פטור.
מכאן אמרו, הכונס את הבתולה, פטור ואת האלמנה חייב. מי שכונס בתולה, פטור מקריאת שמע, למה? הוא טרוד במחשבת בעילת מצווה, אומר רש"י. ואת האלמנה חייב, אין בעילת מצווה, אין מחשבת בתולים, אין עניין של בתולים פה, ומאלה, אין מה להיות טרוד, ולכן לכונס את האלמנה חייב בקריאת שמע. בעצם אבל עד כאן הסבירו לנו בית שמאי מה הם דורשים מהמילים בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. לא כמו בית הלל שובלכתך בדרך, זה בא להגיד שאפשר לקרוא בכל צורה, בין הניחה, בין שכיבה, בין קימה, אלא ללמוד מזה לפתור חתן ולפתור עוסק במצווה. שואלת הגמרא, רגע, מה היא משמע? איך בשבתך בביתך מגיע לפרט ועוסק במצווה, ואיך ובלכתך בדרך מגיע לפרט לחתן? מה הקשר? אמר רב פאפה, כי דרך, הדרשה היא ככה, כי דרך, כתוב בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. הכל פה הוקש למילה דרך, שבתך בביתך ולכתך בדרך, זאת אומרת, הכל אותו דבר, כמו דרך. מה דרך? רשות, אף כל רשות, כמו שדרך זה רשות. אדם יכול לבחור אם הוא רוצה ללכת בדרך או לא רוצה ללכת בדרך. אין איזה מצווה ללכת בדרך. אז כמו שדרך זה רשות, ממילא תקרא קריאת שמע בשבתך, בביתך ובלכתך בדרך, בזמנים שהם רשות. אבל אם אתה עסוק במצווה, אתה פטור. זה הלימוד בעצם. יש פה שתי לימודים, שבתך, בביתך ובלכתך בדרך. הכל נלמד מבדרך, אבל עוד שהתורה הקישה פה, חיברה את שבתך בביתך ובלכתך בדרך. ודרך זה רשות, אז גם שבתך בביתך זה רשות. ממילא לא מבין שיש פה למעט שתי מצוות. איזה שתי מצוות? למעט עוסק במצווה ולמעט חתן. אומרת הגמרא, רגע, רגע, מי אמר שדרך זה רשות? מי לא עסקינא דקאזי לדבר מצווה? רגע, מה לא יכול להיות שאדם הולך לדבר מצווה? אדם הולך לקיים מצוות סוכה, אדם הולך לבית המקדש, לעלות לרגל. יש דרכים שהן מצווה. ואפילו אחי, אמר רחמן הליקרא, אדרבה, בוא נגיד שהתורה התכוונה, ובלכתך בדרך, אפילו בשעה שאתה הולך בדרך, אפילו לדבר מצווה, אתה חייב בקריאת שמע. אומרת הגמרא, לא, אם כן, לכתוב רחמנה בשבט ובלכת. את התורה כותבת, בשבט בבית ובלכת בדרך. למה שבטך ולכתך? בשבטך זה בשבט שלך, ולכתך זה בלכת שלך. זאת אומרת, משהו שהוא לצורכך הפרטי, לא לצורכי הקדוש ברוך הוא, לא לצורך מצווה. מהי בשבטך ובלכתך? בשבט דידך, בשבט שלך ובלכת דידך הוא דמחייב. הדמצווה, אבל אם הישיבה או ההליכה הם לצורכי מצווה, פטירת, ולכן מכאן לומדים שאם זה הליכה למצווה או ישיבה למצווה, אתה פטור. ממילא למדו מזה לפתור עוסק במצווה ולפתור חתן. שואלת הגמרא, רגע, אז אם הלימוד הוא מגוף הפסוק בשבתך, דווקא בישיבה שלך שהיא רשות, בלכתך בדרך שהיא רשות, אבל לא במצווה, יחי אפילו כונסת אלמנה נמי. אז תגיד שגם כונסת אלמנה זה גם מצווה. להתחתן גם עם אלמנה זה מצווה. אז נגיד שגם כונס אלמנה, גם אדם שנושא אלמנה, גם כן פטור מקריאת שמע. למה אתה אומר לא, הכונס את אלמנה? הברייתא אמרה, הוא חייב בקריאת שמע. מה ההבדל? הרי זה דרשה מהתורה. אני יודעת מה אני אגיד לך, היי תריד והי לא תריד. מי שכונס אלמנה, הוא לא תרוד. אין לו שום תרדה. בעילת מצווה אין בתולים, אז אין בעיה. כן יהיה בתולים, לא יהיה בתולים, אין שום דבר. אז אין לו תרדה, ולכן, למה שנפתור אותו? אז הגמרא שואלת, רגע, אם משום תרדה, אז מה אתה רוצה להגיד שהכל תלוי בתרדה? זה לא עניין של מצווה, אלא עניין של תרדה. אז אם משום תרדה, אפילו טבע ספינתו בים, נמי. אז בוא נפתור גם אדם שיש לו איזה צער עכשיו, יש לו ספינה שטבעה בים, והוא עסוק, המחשבה שלו מתעסקת בזה, הוא טרוד ובעצב מזה, נפתור אותו מקריאת שמע. זה לא הלכה. וכי תאמה אחרי נמי, אם תגיד לי נכון, פותרים כל מי שטרוד, גם אדם שטרוד בעסקיו, פותרים אותו. למה? איך זה? זה כמו למה? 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 זה כמו למה? למה? אמר רבי אבא בר זבדא אמר רב, אבל חייב בכל המצוות האמורות בתורה. אבל, שנפטר לו לא עלינו אחד מהקרובים, הוא חייב בכל המצוות האמורות בתורה, חוץ מן התפילין. רק תפילין הוא פטור. למה? שהרי נאמר בהם פאר. התפילין נאמר בהם פאר. איפה? שנאמר, פארך חבוש עליך. הקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, הוא אמר לו בנבואה שיעשה כל מיני דברים הפוך מבני אדם. בני אדם באבלות עושים כמה מנהגים, וכשהוא אומר לו בפסוק הזה, תעשה הפוך מהם. ואחד מהדברים הוא אומר לו, פארך חבוש עליך. אתה תלבש את התפילין, תניח תפילין בימי אבל. אבל שאר בני אדם, אומר רש"י, אדרבה, כיוון דבאו פאר, התפילין נקראים פאר, ואבל מתגולל בצערו באפר, אין זה פאר, לכן אבל פטור מן התפילין. ביום הראשון, ככה להלכה. בכל אופן, אבל לך מזמות חוץ מן התפילין, שהרי נאמר בהם שנאמר פרחה חבוש עליך. אז נשאלת השאלה,
הנה, כתוב כאן שאבל חייב בכל המצוות. אבל ודאי תרוד, נכון? תרוד בתפר שלו. ובכל זאת הוא חייב בכל המצוות, כולל מצוות קריאת שמע. זאת אומרת שלא פותרים בגלל תרדה. אז חזרנו לשאלה מקודם, אז מי שתבע סינות אומרים לא נפתור אותו. אז אם ככה, איך אתה עונה לי לגבי האלמנה, הנושא האלמנה, הוא חייב? למה? כי הוא לא תרוד. אם הכל תלוי בתרדה, אם רוצים לפתור אדם שתרוד מכל מיני סיבות, כמו אבל, אתה רואה שזה לא תלוי בתרדה או לא תרדה. הנה, אבל חייב. אומרת הגמרא, לא, אתם תריד תרדה דמצווה, תריד תרדה דרשות. אני מדבר איתך על תרדת מצווה. מי שתרוד בתרדת מצווה, כמו חתן שנושא בתולה, שיש לו תרדה מבעילת מצווה, מבתולים, על זה אני פותר אותו. אבל סתם תרדת רשות כמו אבל, כמו אדם שטבע ספינתו בים, על זה אני לא פותר. אומר רש"י, הרי לא כתוב בתורה באמת מה אנחנו ממעטים. כתוב בשבטך ובלכתך, ודרשנו למעט משהו. מספיק לנו שנמעט תרדה של מצווה. ובוא לא נגזים ונפתור גם תרדה של רשות. לכן, אנחנו פותרים מי שעוסק במצווה בפועל, או מי שתרוד בתרדת מצווה. אבל מי שתרוד בתרדת רשות, כמו טבע ספינתו בים, או מי שלא תרוד בתרדה, אמנם הוא הולך לקיים מצווה, אבל הוא לא תרוד בשום תרדה, אחד כזה אנחנו לא פותרים. לכן, כונס אלמנה, שהוא לא עוסק במצווה ברגע זה, והוא גם לא תרוד בתרדת מצווה, אנחנו לא פותרים אותו. עכשיו פה לגבי המשך הגרסה, יש חילוקי גרסאות. אצלנו כתוב, הוא בית שמאי. גמרא חוזרת ושואלת את בית שמאי שוב פעם, מה אתם תגידו? אלה שגורסים את הגרסה הזאת מסבירים ככה, שהשאלה על בית שמאי כרגע היא רגע. אז אתם עכשיו יוצא למסקנה שכל הדיוק שלכם זה מהמילה בשבטך או בלכתך. כתוב שבטך שבט שלך, לכתך לכת שלך, זאת אומרת בגלל שזה עניין שלך רשות, אז אתה חייב, אבל אם זה היה מצווה, היית פטור. אבל אם ככה אני אשאל את השאלה, אז עצם המילים בשבטך ובלכתך, למה בכלל התורה כתבה בשבט ובלכת, אם כל העניין זה מאחה? אז זאת אומרת, מה עובד שמה? מה יגידו על זה? למה התורה כתבה בשבטך ובלכתך? מה לא יודעים במילה בדרך? הרי אנחנו שאלנו, התחלנו את השאלה, מה יגידו בית שמאי על ובלכתך בדרך שאמרו בית הלל? אז בסדר, בלכתך, מאחה, הם דורשים, כמו שראינו בברייתא, בדרך מה תגידו על זה? עונים בית שמאי, ההוא מבעלה, פרט לשלוחי מצווה. זה בא לפתור שלוחי מצווה. הולכים בדרך לצור מצווה, פטורים. ובית הלל אמרה, ממילא יש מאמינת אפילו בדרך, נמי קרי. ואילו בית הלל אומרים, נכון, אנחנו מסכימים שבדרך בא לפתור שלוחי מצווה. אבל אומרים את הלל, אדרבה, ממילא אני שומע מזה עוד דבר שבדרך קוראים שלוחי מצווה פטורים בדרך. אבל סתם אדם חייב לקרוא בדרך. זאת אומרת שהוא קורא בדרך, איך הוא קורא בדרך, הרי הוא בהליכה, אלא מכאן שאפשר לקרוא בכל צורה. גם זה נלמד מאותו מקום. כך זה לפי הגרסה הזאת בגמרא. לעומת זאת, הגאות הבאח גורס אחרת לגמרי. הוא גורס שאחרי שבית שמאי סיימו להסביר לנו את העניין של תרדה של מצווה ותרדה של רשות, אז הגמרא בעצם אומרת, ובית הלל, היא לא חוזרת לבית שמאי, אלא ובית הלל אומרים, הכתיב בשבטך בביתך ובלכתך בדרך למה לי. באים בית הלל ואומרים, בסדר, זה מבשבטך בביתך, אני מבין, שלך, שלך, ולא של מצווה, אבל הוא בלכתך בדרך, למה לי? מאמינה דה אפילו בדרך, נמי קרי, זה בא ללמד שקוראים בדרך, ובית הלל מסיימים בעצם את שיטתם, והגמרא לא חוזרת חזרה לבית שמאי, כך לפי הגרסה של הבח. הגמרא מביאה לנו ברייתא עכשיו שמסבירה יותר באריכות את המחלוקת בבית שמאי ובית הלל. תנו רבנן, בית הלל אומרים, עומדין וקורין, אפשר לקרוא קריאת שמע בעמידה, יושבין וקורין בישיבה, ומתין וקורין בשכיבה, בהטייה, שוב, בשכיבה על הגב או על הבטן יש אסור כי זה כבר ביזיון, אבל בשכיבה, בהטייה, מותר, הולכין בדרך וקורין, עושין במלאכתן וקורין, אפשר לעשות מלאכה ולקרות, או יש גרסה של הבח, עסוקין במלאכתן וקורין. ומעשה ברבי ישמעאל ורבי אלעזר בן עזריה שהיו מסובין במקום אחד, היו יושבים ואוכלים ארוחה של לפנות ערב. והיה רבי ישמעאל מוטה. רבי ישמעאל שכב על המיטה בצורת הסבא ממש, ורבי אלעזר בן עזריה זקוף, היה עומד. כיו שהגיע הזמן קריאת שמע, איתה רבי אלעזר, אז רבי אלעזר איתה נשכב. הגיע הזמן קריאת שמע של ערבית, אז הוא נשכב כדעת בית שמאי. וזקף רבי ישמעאל, מיד רבי ישמעאל התיישב, נזקף, שלא יהיה בשכיבה. אמר לו רבי אלעזר בן עזריה לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, אמשול לך משל למה הדבר דומה. אני רוצה להגיד לך משל על מה שקרה פה עכשיו. משל, לאחד שאומרים לו זקנך מגודל. באים אומרים לו, איזה יופי, איזה זקן יפה, גדול יש לך, נאה ויפה. אמר להם, יהיה כנגד המשחיתים. אתם אומרים שהוא יפה? אני עכשיו חותך אותו. אני משחית אותו עם תער, מספריים, מוריד אותו. זאת אומרת,
או משבחים אותו, אז אתה הולך ומוריד אותו. אף כך אתה, כל זמן שאני זקוף, אתה מוטה. מה היה פה? אני הייתי זקוף, ואתה היית שוכב. עכשיו, כשאני התאתי, אז אני באתי להיות כמוך, כדי לקרוא קריאת שמע בשכיבה. אתה זקפת? אז אתה מתיישב? אמר לו בחזרה רבי ישמעאל לרבי אלעזר ולעזריה, אני עשיתי כדברי בית הלל, ואתה עשית כדברי בית שמאי. אני סובר כדברי בית הלל, לא צריך לשכב בקריאת שמע של ערבית. ואתה עושה כדברי בית שמאי, אתה נשכב בקריאת שמע של ערבית, אז זה לא בדיוק. אתה אומר לי שאתה באת ושיבחת את מה שאני עושה, הפוך. אני סובר שזה לא נכון מה שאתה עושה, אתה עושה כבית שמאי ואני כבית הלל, ולכן לא הסכמתי איתך. ולא עוד, זה לא רק זה שאני כבית הלל ואתה כבית שמאי, אלא שמא יראו התלמידים יקברו לך לדורות. יש פה חשש שיהיה טעות לתלמידים. שואלת הגמרא, מה ולא עוד? מה היה חסר בהסבר הראשון שהוא אמר לו, אני כבית הלל ואתה כבית שמאי, אתה בית שמאי נשכבת, ואני כבית הלל, זה לא משנה איך. עונה הגמרא, וכי תימא בית הלל נמית לעומתין. היא אומרת הגמרא, אני אגיד לך, יגיד רבי אלעזר לרבי ישמעאל, מה הבעיה? הרי בית הלל לא אומרים שאסור בשכיבה, אדרבה, הם אומרים מותר איך שאתה רוצה. אז מה הבעיה שאני נשכבתי כמוך? הרי מותר לקרוא בשכיבה לפי בית הלל. נכון, אני החמרתי כבית שמאי לשכב. למה אתה התיישבת? למה נזקפת? הרי לפי בית הלל מותר בשכיבה. על זה הוא עונה לו את הטעם השני, שהם יראו התלמידים יגבור לך לדורות. מה זאת אומרת? אני מילה דמטה ואתה מעיקרה. באמת, למי שמוטה מעיקרה, אדם היה שוכב, והגיע הזמן קריאת שמע, יכול לקרוא קריאת שמע בשכיבה. אין בעיה. אבל האחר במקרה שלנו כאן, כיוון דלשתה וזקוף. כיוון שאתה רבי אלעזר היית זקוף, והשתה מוטה ואיתת כדי לקרוא את קריאת שמע, וכולם ראו את זה, אמרי, יגידו, שמע מינה כבית שמאי סבירה להו. התלמידים שיראו את זה יגידו, רגע, רבי ישמעאל היה שוכב, אז זה לא ראיה, אבל רבי אלעזר נשכב, אז זאת אומרת שהוא סובר כבית שמאי, ורבי ישמעאל לא אמר כלום, כנראה הוא גם מסכים שהלכה כבית שמאי, שמא יראו התלמידים יקבעו הלכה לדורות, ולכן אני עשיתי דווקא להפך, נזקפתי להראות שאני לא סובר כבית שמאי, למרות שמותר לפי בית הלל לקרוא בשכיבה, פה שהיה צריך להראות לתלמידים, התיישבתי, נזקפתי להראות שאני כבית הלל. אומרת הגמרא, תנא רב יחזקאל, שנה רב יחזקאל ברייתא, עשה כדברי בית שמאי עשה, כדברי בית הלל עשה. מי שעושה כבית שמאי, עשה, יצא ידי חובה. עשה כדברי בית הלל עשה, זאת אומרת, אדם נשכב בלילה או נעמד ביום, כבית שמאי עשה. אדם קרא בצורה שהוא היה בראש, לא משנה, שכב ביום, עמד בלילה, לא משנה, כדברי בית הלל, גם יצא ידי חובה. רבי יוסף אמר, לא, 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 עשה כדברי בית שמאי, לא עשה ולא כלום, לא יצא ידי חובה. דתנן, יש לי ראייה ממשנה, משנה מסכת סוכה. מי שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, אדם יושב שהראש שלו בסוכה, גם רוב הגוף שלו בסוכה, קצת מהגוף והשולחן בבית, בית שמאי פוסלין את זה, ובית הלל מכשירין. אמרו להם, בית הלל לבית שמאי, מעשה שהלכו זקני בית שמאי וזקני בית הלל. אנחנו זוכרים שהיה סיפור כזה עם זקני בית שמאי וזקני בית הלל, שהלכו ביחד לבקר את רבי יוחנן בן החורנית. מצאו שהיה ראשו ורובו בסוכה ושולחנו בתוך הבית, בדיוק במקרה שעליו אנחנו נחלקים, ולא אמרו לו כלום. גם זקני בית שמאי שהיו שם לא העירו לו. זאת אומרת שמעיקר הדין זקני בית שמאי מודיעים, אתם עכשיו טועים שאתם אוסרים את זה. אמרו להם בחזרה בית שמאי, משם ראיה, אתם לא יודעים אתם מה היה הסיפור האמיתי. אף הם אמרו לו, אנחנו ככה מקובלנו שהם כן אמרו לו, אם כן היית נוהג, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. אמרו לו, אם אתה ככה יושב בסוכה תמיד, לא קיימת מצוות סוכה אף פעם. מכאן מה אנחנו רואים, אומר רש"י, שלפי בית שמאי, מי שעושה כבית הלל, לא קיימת מצוות סוכה מימיך. ממילא, גם להפך, אצלנו בקריאת שמע, לדעת בית הלל, מי שעושה כבית שמאי, לא עשה ולא כלום, לא יצא ידי חובה. ככה אומר רש"י. שואל התוספות כאן, איך הראיה? הרי אצלנו בית הלל מודים שאפשר לקרוא בצורה שבית שמאי סוברים. בית שמאי אומרים דווקא בשכיבה בלילה ודווקא בעמידה ביום. בית הלל אומרים, זה לא משנה. אז איך שייך לומר, עשה כבית שמאי, לא עשה כלום לבית הלל? הרי אם הוא נשכב בלילה כבית שמאי, לפי בית הלל זה בסדר, אז למה לא עשה ולא כלום? שמה במקרה של סוכה לפי בית שמאי, מי שיושב ראשו וסוכה שלו בתוך הבית, הוא לא יצא ידי חובה, כי אסור לעשות את זה. זה לא סוכה, זה לא ישיבה כשרה בסוכה. אבל כאן לבית הלל, מה הבעיה לעשות כבית שמאי? אלא אומר התוספות, בשם רבנו שמעיה,
על כן פירש הרב רבנו שמעיה, דקה מדמה אחי, זה הדמיון בין המקרה של סוכה למקרה שלנו. מי דקה אמר לא קיימת, מזה שבית שמאי אמרו לרבי יוחנן, לא קיימת מצוות סוכה, אף על גב זה מן הדין יצא. הרי גם שם ודאי שמן התורה זה קשר. שהרי בראשו ורבו בסוכה אינו אסור אלא גזרה, כי זה בסך הכל גזרה דרבנן, שמא יימשך אחר שולחנו. ואף על פי כן אומרים לו בית שמאי, תשמע, אתה עברת על גזרה דרבנן שלדעתנו אסור, לא יצאת ידי חובה. כי גבנה, אותו צורה, גבי קריאת שמע, אף על גב דמין הדין יצא בדיעבד, הרי בית הלל מודים שאתה יוצא ידי חובה בזה. כיוון דלבית הלל אין נכון, כדאי היית לחוב לעצמך, מי למי שעשה כבית שמאי לא עשה ולא כלום, אתה היה עדיף לך למות אם היית על זה שנהגת כבית שמאי. לכן אם עשה כבית שמאי בית הלל, לא עשה ולא כלום. זה הלימוד בעצם לפי תוספות. אומרת המשנה, המשנה עכשיו עוברת לדבר על ברכות קריאת שמע. בשחר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה. שתי ברכות לפני קריאת שמע, יוצר אור ואחרי זה אהבת עולם או אהבה רבה, כמו שהגמרא עוד מעט תביא. ואחת לאחריה, אמת ויציב, ברכה אחת, גאל ישראל, 18. ובערב מברך שתיים לפניה, מעריב ערבים ואהבת עולם, ושתיים לאחריה, אמת ואמונה, ברוך אתה שם גאל ישראל, ואשכיבנו. אומרת המשנה, אחת ארוכה ואחת קצרה. אומר רש"י, הכוונה היא כזאת, ברכות קריאת שמע של הערב שיש שתיים, בבוקר שיש אחת, אז יש אחת, אבל בערב שיש שתיים, יש אחת ארוכה ואחת קצרה. הארוכה, האמת ואמונה היא ארוכה, והקצרה זו השכיבנו שהיא יותר קצרה. ככה סובר רש"י. תוספות לעומת זאת אומר, מה פתאום? זה לא נקרא קצרה, השכיבנו זה נקרא קצרה, ברכה קצרה, תכף נראה, זה כמו ברכה ברכות הנהנים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. זה ברכה קצרה. אבל ברכה שיש לה פתיחה וחתימה היא לעולם נקראת ארוכה, אומר תוספות. ויש לו עוד ראיות שזה נקרא ארוכה, ולכן אומר התוספות, הכוונה היא כזאת, אחת ארוכה ואחת קצרה, בברכה שלאחר קריאת שמע, שזה ברכת אמת ואמונה, אפשר או לקצר או להאריך, כמו שהגמרא בהמשך עוד מעט תביא, שיש כאלה שמאריכים בברכה ויש כאלה שמקצרים. אז יש אחת ארוכה קצרה, זאת אומרת, בין אם תאמר את הנוסח הארוך, בין אם תאמר את הנוסח הקצר, יוצאים ידי חובה. ממשיכה משנה ואומרת, מקום שאמרו להאריך אינו רשאי לקצר. במקום אבל שחכמים תקנו ברכה ארוכה, אינו רשאי לקצר. אומר התוספות למשל, קצרות הכוונה, ברכת פירות, ברכת מצוות, שזה ברכה ברוך אתה השם, השם קידשנו על תקיעת שופר, נשמע כל שופר, כן, לא משנה. זה ברכה שהיא קצרה. והיא ברכות ארוכות, ברכות שיש להם פתיחה, ובהם שמה שאורך וחתימה. אז מקום שאמרו להאריך, כמו למשל ברכות קריאת שמע שהן ארוכות, אין לו רשאי לקצר, אי אפשר לקצר את הברכה, להגיד ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, יוצר אור, ולגמור בזה. צריך להגיד את הברכה ארוכה. וכן להפך, לקצר, אין לו רשאי להאריך, ברכה שהיא קצרה, כמו שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ, אי אפשר להאריך אותה ולהוסיף לה שם דברים ולעשות חתימה. לחתום, אין לו רשאי שלא לחתום. וכן, ברכה שיש בה חתימה, סיום עם ברוך אתה השם פעמיים, ברוך אתה השם יוצר אור, ואז ברוך אתה השם יוצר המאורות בסוף פעם שנייה, אינו רשאי שלא לחתום, הוא לא יכול להגיד אני לא חותם פעם שנייה, וכן להפך, מקום שלא חותמים, כמו ברכות הנהנים, אינו רשאי לחתום. אומרת הגמרא, מה היא מברך? מה זה ברכות קריאת שמע? אתה אומר לי, בשחר שתיים לפניה. מה זה השתיים שלפניה? אמר רבי יעקב, אמר רבי יושעיה, יוצר אור ובורא חושך. זאת הברכה הראשונה. אומר רש"י, הגמרא עוד מעט תביא מה זה הברכה השנייה. כרגע הגמרא מתייחסת לברכה הראשונה, מהי? תוסיף לנו רש"י על הדרך, שנדע שיש לנו ברכת השתבח, היא שייכת בכלל לפסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה יש ברכה לפניהם, שזה ברוך שאמר, וברכה לאחריהם, שזה ברכת השתבח. וזה מסתיים פסוקי דזמרה. ברכות קריאת שמע מתחילים מי יוצר אור, והלאה זה ברכות קריאת שמע. שואלת הגמרא, לימה או ולימה יוצר אור ובורא נוגה. למה אומרים יוצר אור ובורא חושך? שזה נשמע לכאורה דבר לא טוב, חושך. תגיד יוצר אור ובורא נוגה, שזה עוד סוג של אור. אומרת הגמרא, כדכתיב כאמרינן. אנחנו הולכים לפי הפסוק. יש פסוק בישעיהו שאומר יוצר אור ובורא חושך. אומר רש"י מביא את הפסוק, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אז אנחנו לפי לשון הפסוק אומרים, יוצר אור ובורא חושך, ככה כתוב. שואלת הגמרא, האם ככה, אלא מעתה עושה שלום ובורא רע מי כאמרינן? וכי אנחנו אומרים בורא רע כדכתיב? לא, אנחנו אומרים עושה שלום ובורא את הכל. אלא כתיב רע וקרינן הכל, אנחנו משנים את זה.
יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. במקום רע, שינינו את זה שיהיה משמעות טובה. לישנה מעליה, לשון מעולה, לא להגיד דבר רע. אז האחרונה, מילי מנהוגה, לישנה מעליה. אז אם ככה, גם בראשון, במקום להגיד ובורא חושך, נגיד יוצר אור ובורא נהוגה, לשון מעולה, לשון טובה. אז זה לא תירוץ להגיד כמו שכתוב, כי הרי שינינו את הפסוק. אלא אמר רבא, יש סיבה למה תקנו להגיד ובורא חושך. כדי להזכיר מידת יום בלילה ומידת לילה ביום. חכמים תקנו שנזכיר ביום את מידת הלילה ובלילה את מידת היום. אומרת הגמרא, רגע, בשלמה מידת לילה ביום כדאמרינן. רגע, עכשיו דיברנו על מידת לילה ביום. מה זאת אומרת? יוצר אור ובורא חושך. מזכירים בבוקר את החושך. אלא מידת יום בלילה, איך היא משכחת לה? איפה אנחנו מזכירים את היום בברכות קריאת שמע של הלילה? מה רבה יהיה, כן? בברכת מעריב ערבים. יש לנו גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. מזכירים אור וחושך באותה ברכה להראות שמידת היום בלילה ומידת לילה ביום, להזכיר את הכל תמיד. הראשונים כאן מסבירים שהסיבה שאנחנו מזכירים מידת יום בלילה ומידת לילה ביום היא מפני שבפרט בזמן חכמי הגמרא היו כופרים שהיו אומרים חס ושלום כי יכול יש כמה וכמה אלוהים. אחד ברא את היום, אחד ברא את הלילה, אחד ברא את האור, אחד ברא את החושך. חכמים רצו להוכיח בדיוק להפך, שהכל מבורא אחד, ולכן תקנו לומר מידת יום בלילה ומידת לילה ביום, להגיד ולהזכיר שאותו אחד שברא את זה, ברא את זה, ושלא יעלה על דעת מישהו לחשוב שגם אנחנו חס ושלום מסכימים לאותה דעה נפסדת. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואידך מהי? טוב, מה הברכה השנייה של ברכות קריאת שמע? אמר רב יהודה, אמר שמואל, אהבה רבה. ברכה השנייה מתחילה במילים אהבה רבה. וכן אורי לרבי אלעזר לרבי פדת ברא, ככה אורה רבי אלעזר לבנו רבי פדת, אהבה רבה. תניא נמי אחי, ויש גם ברייתא שאומרת ככה, אין אומרים אהבת עולם, אלא אהבה רבה. כלומר, היה בזמנם כבר מקובל שיש שתי נוסחאות, יש שאמרו אהבה רבה ויש שאמרו אהבת עולם. ולכן אומרים כל המורים שראינו עכשיו, שלא לומר אהבת עולם, אלא אהבה רבה. אומרת הגמרא, אבל ורבנן אמרי אהבת עולם. חכמים אומרים שצריך להגיד דווקא אהבת עולם, וכן הוא אומר, וזה מגיע מלשון הפסוק, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד. לכן אומרים חכמים, צריך להגיד דווקא אהבת עולם אהבתנו. אומר התוספות כאן מיד, ילכך תקינו, כמה שיש בזה מחלוקת, תקנו להלכה, לומר בשחרית אהבה רבה, ובערבית אהבת עולם. ככה יש נוהגים מעדות האשכנזים, עדות הספרדים, נוהגים כדעת הראשונים שפסקו הלכה שאומרים אהבת עולם ולא אהבה רבה. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אמר שמואל, השכים לשנות עד שלא קרא קריאת שמע. אדם שהשכים לשנות, קם בבוקר והוא רוצה ללמוד תורה. אז עד שלא קרא קריאת שמע צריך לברך. הוא צריך לברך ברכות התורה. יש ברכות התורה שצריך לברך אותם לפני שלומדים תורה. אבל מי שקרא קריאת שמע, אם הוא כבר קרא קריאת שמע, אין צריך לברך, שלא יברך ברכות התורה. למה? שכבר נפטר באהבה רבה. אהבה רבה פותרת מברכות התורה. אומר רש"י, שיש בה מעין ברכת התורה, ותן בליבנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך, ותלמדם חוקי רצונך. ככה היה נוסחה של רש"י, ולכן היות שהברכה הזאת היא כוללת את עניין התורה, היא פותרת את האדם מברכות התורה, שכבר נפטר באהבה רבה. הגמרא עכשיו מביאה עוד דין שקשור לעניין ברכות התורה, כיוון שהזכרנו את ברכות התורה בהקשר שאהבה רבה פותרת, אז הגמרא מביאה דיון בנושא הזה. אמר רב הונה, למקרא צריך לברך. אומר רב הונה, אני סובר שברכות התורה רק על תורה שבכתב, על מקרא צריך לברך, ולמדרש אין צריך לברך. אפילו על מדרש שזה דורש את פסוקי התורה, כבר לא צריך לברך ברכות התורה. אדם קם בבוקר, לא צריך להגיד ברכות התורה אם הוא הולך ללמוד מדרש. כל שכן, משנה, הגמרא, הדברים שבעל פה ודאי לא. ברכות התורה לפי רב הונא זה רק על תורה שבכתב העיקרית, ממש על המקרא, התנ"ך מה שנקרא. לעומת זאת, ורבי אלעזר אמר, למקרא ולמדרש צריך לברך. מדרש, היות שזה דורש את פסוקי התורה, כמו כל המדרשים, ספרה, ספרי, מכילתא, תורת כהנים, כל המדרשים שיש מדרש רבה וכו', היות שהם דורשים את התורה שבכתב, צריך לברך עליהם ברכות התורה. למשנה, שזה תורה שבעל פה, לזה לא צריך, אין צריך לברך. ורבי יוחנן אמר, אף למשנה, נמי צריך לברך, אבל לתלמוד אין צריך לברך. למה? רבי יוחנן סובר שצריך לברך רק על עיקרי התורה. התנ"ך זה עיקרי התורה. מדרש זה מדבר על החומש עצמו, צריך לברך.
משנה זה גם תורה שבעל פה, אבל הגמרא זה רק הסבר למשנה, זה לא נחשב ממש תורה שצריך לברך עליה. ורב אמר, אף לתלמוד צריך לברך. כן, גם ללימוד גמרא צריך לברך. אומר רש"י שהוא עיקר התורה שממנו הוראה יוצאת. אדרבה, אם לא תלמד גמרא לא תוכל לפסוק הלכה. הגמרא זה סברת טעמי המשנה ותירוצי משניות סותרות אותו וחסרות וחזרה. כשלא מבינים משנה ויש איזו סתירה או קושייה או חסר משהו, אז הגמרא מסבירה לנו, ממילא זה עיקר הלימוד, זה גמרא, בלי גמרא לא תבין את המשנה. לכן ודאי שזה עיקר התורה וחייב לברך גם על תלמוד, וכך נפסק להלכה שעל כל הדברים האלה צריך לברך ברכות התורה. אומרת הגמרא, ויש לנו ראיה לזה, אומר רבא. דאמר רב חייא בר אשי, זים נינשא גאין, הרבה פעמים, הווה קיים נקמא דרב, הייתי עומד לפני רב, לתנויה פרקין, לשנות את הפרק שלנו, בספרא דבר רב, בספרא דבר רב. ומה רב היה עושה? אב המקדים, הוא היה קם מוקדם, וקמש ידה ונוטל ידיו, הוא בריך ומברך ברכות התורה, הוא מתנלן פרקין, ורק אחרי זה שונה לנו אותו פרק, הרי לנו שצריך לברך על כל דבר ברכות התורה. המפרשים כאן עומדים על הנקודה, הרי הוא מדבר שהם היו לומדים ספרה דברב. ספרה זה מדרש על התורה, על החומש. ממילא זה בכלל מדרש. מאיפה הראיה שרב רוצה להגיד שגם על תלמוד? הרי זה לא תלמוד, על מדרש. כבר רבי אלעזר אמר לנו שצריך לקרוא ועודו לו, רבי יוחנן וכולם עודו לו. המחלוקת הייתה על גמרא, ופה מה ראיה לגמרא? אלא מתרצים. שכוונתו היא שהם לא למדו ספרה דברב רק את הספרה ממש, אלא רב היה דורש להם דרשה שהייתה מתחילה מפסוקים ומספרה, והייתה הולכת כבר לכל התורה כולה ולהלכות וגמרות ומשניות, ואף על פי כן הוא היה, לפעמים היו ימים שבהם רב בכלל לא דיבר על פסוקים, אלא הוא הגיע אך ורק להלכות ולגמרות, ובכל זאת הוא היה מברך ברכות התורה לפני. מכאן ראיה שצריך לברך ברכות התורה על כל דבר שבתורה. שואלת הגמרא, מה היא מברך? מה היא ברכות התורה? איך מברכים אותם? אמר רב יהודה אמר שמואל, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. כמובן שכאן יש נוסחאות, זה בגמרא שלנו כתוב לעסוק, יש ראשונים שגורסים על דברי תורה, שבזה חילוקי מנהגים, האשכנזים והספרדים וכו'. ורבי יוחנן מסיים באחי, רבי יוחנן היה מוסיף כאן עוד משהו, זאת אומרת, הוא היה אומר, זה לא רק ברוך אתה השם, אשר קידשנו וציוונו לעסוק בדברי תורה, שזה גם סיום, שזה פתיחה בברוך וגם חתימה בברוך. מה הסיום? הערב נא השם אלוקנו את דברי תורתך בפינו ופיפיות עמך בית ישראל. אומר רש"י, תערב, יערבו עלינו לעסוק בהם מאהבה, שזה לא יהיה לנו תורך, תערב לנו את התורה בבקשה. לנו ולכל עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו, וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ועוסקי תורתך, ברוך אתה השם המלמד תורה לעמו ישראל. ורב אמנון אמר ברכה אחרת, אשר בחר, כמובן מתחיל לפני זה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, ואז אשר בחר בנו מכל העמים ונטלנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. אמר רב אמנון, זוהי מעולה שבברכות. זו הנוסח הזה של רב אמנון, מה שהוא אמר אשר בחר בנו, אומר רב אמנון, זוהי מעולה שבברכות. אומר רש"י, זה המעולה מברכות התורה, למה? לפי שיש בה הודעה למקום, וכינוס לתורה ולישראל. כולם נזכרים פה. אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא, אשר בחר בנו כל העמים, וגם את עם ישראל, אשר בחר בנו, וגם את התורה. לכן היא מעולה שברכות. אומרת הגמרא, ילכך למרינו לכולו, ולכן אומרים את כל הברכות האלה שהזכרנו. כלומר, באמת, בזמנם, רב יהודה בשם שמואל בירך רק אשר קידשנו וציוונו לעסוק בדברי תורה. רבי יוחנן אמר את ההתחלה עם הסיום, לא אמר את ברכת אשר בחר בנו. רב יוחנן אמר רק את אשר בחר בנו. הגמרא מסכמת לנו, אומרים את הכל. זה ברכות טובות, בכולם יש מעלות וכל אחד מעלה אחרת, ולכן תאמר את כל הברכות האלה, את שלושת הדברים שהזכרנו, גם ברוך אתה השם לעסוק בדברי תורה, גם ערבנה וגם אשר בחר בנו, ברוך אתה השם נותן התורה, את כולם אומרים להלכה ולמעשה. כמובן שיש כאן גרסאות שונות בין הפוסקים עד ההלכה למעשה, איך לגרוס את נוסח הברכות האלה. לפני שנמשיך, יש כאן תוספות ארוך שמסביר כמה דברים מעניינים. קודם כל, התוספות מביא שיש ירושלמי שאומר על מה שאמרנו, שאדם יכול להיפטר מאהבה רבה יצאת ידי חובת ברכות התורה, והוא ששנה על אתר, בתנאי שלמד מיד אחר כך. אומר, שאלו את רבי יצחק, איך זה שאנחנו לא עושים את זה? ושיב רבינו יצחק, שאנחנו לא פוסקים כמו ירושלמי הזה, או תירוץ אחר,
שדווקא מי שיוצא ידי חובה באהבה רבה ידי ברכות התורה צריך ללמוד אחר כך. מי שקורא את ברכות התורה המקוריות, העיקריות, אשר בחר בנו, ברכת להשיג בדברי תורה, הן פותרות לכל היום. שואל התוספות, למה זה שונה מסוכה או כל ברכה אחרת שאנחנו מברכים על כל פעם ופעם? אדם נכנס לסוכה, על כל סעודה וסעודה מברך בשם הסוכה. מה קרה פה שלא נברך כל פעם שלומדים תורה? אומר התוספות, יש לומר, דשני תורה שאינו מייאש דעתו. כל שעה אדם מחויב ללמוד. לכתיב והגית ביומה ולילה, רבי כמו יושב כל היום בלא הפסק. לגבי לימוד תורה אין הפסק. לגבי אכילה, אדם גומר לאכול מפקת מזון, הוא הולך, הוא לא אוכל יותר. לכן בסוכה למשל, חוזר לאכול אחרי כמה שעות, מברך עוד פעם. אבל תורה אדם לא יכול להפסיק ממנה, מצווה ללמוד כל היום, ולכן אין הפסק מהתורה. ממילא הברכה של הבוקר פותרת כל היום כולו. לגבי סוכה זה עניין אחר. עוד אומר התוספות, רבנו תם אומר שאם אדם יתעורר בלילה ללמוד, הוא לא צריך לברך ברכות התורה עוד פעם. למה? ברכת התורה של אתמול שחרית פותרת עד שחרית אחרת, התוספות אומר ולא נעירה. יש חולקים על זה, באמת להלכה למעשה, מי שהלך לישון שנת קבע, צריך כבר לדבר חדש. אומר התוספות והצרפתיים, עם ישראל שבצרפת, נהגו לומר פסוקים וברכת כהנים, וגם משנה של אלו דברים שאין להם שיעור, משנה בפאה וברייתא אלו דברים שהאדם אוכל פירותיהן, את כל אלה נוהגים לומר אחר ברכות התורה. למה? בגלל הירושלמי שהזכרנו שאמר שצריך ללמוד מיד. אומר, לעשות, נכון שזה לא צריך את זה, זה לא חיוב, אבל ככה נוהגים בני צרפת, וככה למעשה נוהגים היום כל עם ישראל לומר מיד אחר ברכות התורה, כמה דברים של תורה, פסוקים של ברכת כהנים, ומשנה וברייתא, כדי לצאת ידי חובת לימוד תורה, מיד אחרי ברכות התורה. ממשיכה הגמרא, תנן התם, שנינו שם, משנה במסכת תמיד, אמר להם הממונה, ברכו ברכה אחת. אומר רש"י, הממונה הוא סגן הכהנים, הגמרא אומרת ביומה, ברכו ברכה אחת. זאת אומרת, אומר רש"י ככה, פה מדובר על סדר עבודת הבוקר של בית המקדש. לאחר שסידרו את האיברים על גבי הכבש, את האיברים של קורבן תמיד ומלחום, ירדו ובאו להם ללשכת הגזית לקרוא את שמה. ואז אומרת המשנה, אמר להם הממונה, ברכו ברכה אחת, והם ברכו, ובואו נראה את המשך הגמרא, והם ברכו, היו מברכים ברכה אחת, שעוד מעט הגמרא תשאל, מה זאת אותה ברכה? וקראו עשרת הדיברות, היו קוראים שם את עשרת הדיברות, שמה, פרשת שמה, והיה עם שמוע, ויומר, זה שלוש פרשיות אנחנו קוראים בקריאת שמה, וברכו את העם, אומר רש"י, הכוונה עם העם, יחד עם כל העם, ג' ברכות, איזה שלוש ברכות, אמת ויציב, זה ברכה שאחרי קריאת שמה, ועבודה, אומר רש"י, זו ברכת רצה, בערך בנוסח שאנחנו אומרים היום, רצה השם אלוקינו, עבודת עמך ישראל ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברצון, ברוך המקבל עבודת עמו ישראל ברצון, או יש עוד גורסים אחרת, ברוך אתה השם שאותך לבדך ביראה נעבוד. זו ברכת רצה, וזה עבודה, וברכת כהנים, את הברכה של הכהנים, השלוש פסוקים מהתורה, ובשבת, אם זה יום שבת, מוסיפים ברכה אחת למשמר היוצא, שהגמרא בהמשך תשאל, איזו ברכה זו בדיוק, שבשבת מתחלפות המשמרות, היה כל שבוע משמרה אחרת של כהונה, מתוך 24 משמרות כהונה שחולקו הכהנים, כל שבוע משמרה אחרת עובדת, הם עבדו משבת לשבת, ביום שבת התחלפו המשמרות, ממילא היו מברכים את המשמר היוצא, רש"י מביא ממשנה מסכת סוכה, משמר היוצא היה עושה תמיד של שחר ואת המוספין, ומשמר הנכנס עושה תמיד של בן ארבעים ובזיכין, אז היו מברכים את המשמר היוצא שהוא סיים את העבודה. אז בשבת מביאים ברכה אחת. אומר רש"י, דבר נוסף, לא היו מתפללים שמה תפילת שחרית. למה? לפי שלא היה להם פנאי. אומר רש"י, וגם זמן קריאת שמע עוד לא הגיע. כמו שהגמרא במסכת יומא דף למדי עמוד ב', הקורא את שמע עם אנשי משמע ועם אנשי מעמד לא יצא, לפי שאנשי משמע מקדימין. זאת אומרת, זה עוד היה לפני זמן תפילה וקריאת שמע, ולכן מי שקרא שמה לא יצא ידי חובה של קריאת שמע וברכותיה בזמנה, וגם לא התפללו שחרית כי לא היה להם זמן. עשו רק משהו קצר, זכר לתפילה. אומרת הגמרא, מהי ברכה אחת? מה זו בעצם הברכה האחת? שאיתה התחלנו, לא הברכה שהזכרנו עכשיו משמר היוצא, אלא התחלנו את המשנה הזאת, אמר להם הממונה, ברכו ברכה אחת, והם ברכו. איזו ברכה זו? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, קיה, נספר לך על זה סיפור. רבי אבא ורבי יוסי בר אבא, יקלעו להו אתרה, נקלעו למקום אחד, באו מיניהם, שאלו אותם, מהי ברכה אחת? מה זה המשנה הזאת שאומרת, ברכו ברכה אחת? איזו ברכה? לא אהבה בידיים, לא ידעו מה לענות, לא היה להם בידיים את התשובה. ואתו שאלו לרב מתנה, באו ושאלו את רב מתנה, מה אתה אומר? לא אהבה בידי, גם בידיו לא הייתה תשובה. אתו שאלו לרב יהודה, באו ושאלו את רב יהודה, מה אתה אומר? אמר להו, אחי אמר שמואל, אהבה רבה, זו הברכה השנייה בברכות קריאת שמע.
ברכת אהבה רבה. זאת אומרת, הם דילגו על הברכה הראשונה, לא ברכו יוצר אור, אלא רק ברכת אהבה רבה. אומרת הגמרא, לעומת זאת דעה אחרת, ואמר רבי זרקא, אמר רבי ימי, אמר רבי שמעון בלקיש, יוצר אור. רבי זרקא, בשם רבי ימי, בשם רבי שמעון בלקיש, אומר, זה לא היה ברכת אהבה רבה, אלא ברכת יוצר אור. כי עתה, רבי יצחק בר יוסף אמר, עד רבי זרקא, לאו בפירוש איתמר, אלא מכלל האיתמר. מה שרבי זרקא אומר בשם רבי ימי, בשם ריש לקיש, שהברכה שברכו בית המקדש לברכת יוצר אור, הוא לא שמע את זה בפירוש מרבי ימי, שמע בפירוש מריש לקיש. אלא זה נאמר מכלל, מכלל סיפור מעשה שהיה, כלומר היה איזה דיבור על נושא אחר, אותו נושא, אבל דיבור אחר שהיה, ומזה הוא הבין שהוא מתכוון שהיו מברכים את הברכה הזאת. עוד מעט נראה מה הנפקא מינה. בוא נראה קודם כל מה הסיפור. דאמר רבי זרקא, אמר רבי ימי, אמר רבי שמעון בלקיש. זאת אומרת, הוא אמר ככה, זאת אומרת, מהמשנה הזאת שאומרת, ברכו ברכה אחת, אני לומד, ברכות אין מעכבות זו את זו. אני לומד שאם אדם מברך את אחת מהברכות בלי לברך את השנייה, יצא ידי חובה. הם לא מעכבות זו את זו. איך הוא למד את זה? כי פה ברכו ברכה אחת, זאת אומרת, שיוצאים ידי חובה בברכה אחת גם. עכשיו, מתוך המאמר הזה, הבין רבי זרקא שהברכה האחת שברכו שמה, זאת הייתה ברכת יוצר אור. איך הוא הבין את זה? הוא אומר לך ככה, תראה, היא אמרת בשלמה יוצר אור. עכשיו, אם תאמר, כמו שאני אומר, שזה ברכת יוצר אור, אבו אמרה, אותה היו אומרים, היינו דברכות, אין מעכבות את זו, מובן. הם לא ברכו ברכת אהבה רבה, זה לא כאמרי אהבה רבה, לא ברכו אותה, וברכו רק ברכת יוצר אור, והנה, עשו את זה, זאת אומרת שזה לא מעכב. אלא, אבל, היא אמרת אהבה רבה, והוא אמרי, אם תאמר שהברכה שהם ברכו זו אהבה רבה, זה לא יסתדר, למה? מהי ברכות אין מעכבות זו את זו? אז תהיה לנו שאלה, איך הבין ריש לקיש, מהמשנה, שברכות לא מעכבות זו את זו. דיל מהי דלא אמרי יוצר אור, משום דלא מת הזמן יוצר אור. הרי אמרנו כבר שהם התפללו וברכו את הברכות האלה ואת קריאת שמה הזאת לפני זמן תפילה וקריאת שמה. אז מאוד ייתכן שברכו ברכה אחת, איזה ברכה? אהבה רבה, כי לאהבה רבה אין זמן. זה ברכה על התורה ולתורה אין זמן. אבל ברכת יוצר אור לא ברכו כי לא הגיע זמן יוצר אור. וכי מת הזמן יוצר אור, אבו אמרי. וכשהגיע זמן יוצר אור, היו אומרים אותה. זאת אומרת, אם נאמר שהברכה שברכו היא אהבה רבה, אין משם שום ראיה איך הבין ריש לקיש שהברכה האחת שמברכים זה בגלל שהדין הוא שברך את זו ולא את זו יצא ידי חובה. למה? כי יכול להיות שהיו מברכים את שתיהם. רק ברכו שם את ברכת האהבה רבה, כי עוד לא הגיע זמן קריאת שמע ותפילה. ואחר כך, כשהגיע היום, ברכו יוצר אור, לא שייך לומר יוצר אור בלילה. אז ממילא אין שום ראיה שלא ברכו את השנייה. אבל אם באמת הברכה שהם ברכו זו ברכת יוצר אור, זאת אומרת פה ראייה, למה? כי הרי למה לא ברכו אהבה רבה? הרי לאהבה רבה אין זמן, ליוצר אור יש זמן, אם הגיע זמן יוצר אור, פשיטה שהגיע זמן אהבה רבה. ואף על פי כן ברכו רק יוצר אור, זאת אומרת שלא ברכו את אהבה רבה בכלל. אם לא ברכו בכלל, יש מכאן ראייה שמברכים ברכה אחת בלי שנייה ויוצאים ידי חובה של ברכה אחת. מכאן הבין רבי זרקא, שהברכה האחת שהיו מברכים, זו ברכת יוצר אור. ריש לקיש לא אמר את זה בפירוש, הוא רק אמר, מפה למדתי שברכה אחת בני שיוצאים ידי חובה. רבי זרקא עשה את החשבון, לפי זה אני צריך להבין איזה ברכה מדובר פה, אם מדובר על יוצר אור, אז זה מסתדר, אם מדובר על אהבה רבה, זה לא ראיה, יכול להיות שברכו גם את יוצר אור אחר כך. מזה הוא הבין שהברכה האחת היא ברכת יוצר אור. אומרת הגמרא, טוב, ואם מכלל להמי, אז מה נפקא מינה שאתה אומר לי שריש לקיש לא אמר את זה בפירוש, אלא הוא למד את זה מכלל, הרבי זרקא למד את זה מתוך סיפור. אומרת, אני אגיד לך, דהי מכלל, זה שהוא למד את זה מכלל סיפור לעולם אהבה רבה, אבו אמרי. אני יכול להגיד לך שבאמת הברכה שברכו זו ברכת אהבה רבה ולא יוצר אור. אבו אמרי, וכי מעט הזמן יוצר אור, אבו אמרי לה. באמת יכול להיות שאחר כך שהגיע היום והגיע זמן האור, ברכו את יוצר אור. ומהי ברכות הן מעכבות זו את זו? סדר ברכות. ויכול להיות שבכלל רבי זרקא לא הבין נכון את דברי ריש לקיש. כשריש לקיש אמר, אם ברכות הן מעכבות זו את זו, הוא התכוון הסדר של הברכות לא מעכב. אם הפכתי את הסדר, הסדר הנכון הוא יוצר אור ואהבה רבה. ואני הפכתי, ברכתי קודם מאהבה רבה ואז יוצר אור, יצא ידי חובה. אבל ריש לקיש בכלל לא התכוון ולא דיבר על מי שמברך אחת בלי לברך את השנייה בכלל, אולי באמת זה לא יוצא ידי חובה. ממילא אין שום ראייה מכאן למה שרבי זרקא הבין, אם זה ברכה יוצר אור או אהבה רבה. הוא דיבר על הסדר ולא דיבר על איזה ברכה מברכים, ולכן אין מכאן ראייה למה שרבי זרקא אומר.